נעבור לכתבנו הצבאי נועם אמיר. האם במבצע בג'נין הלוחמים היססו לראות במחבל? האם היה כאן אפקט עזריה? לא יודע אם לקרוא לזה אפקט עזריה, אבל אפקט הוראות פתיחה באש, כך לפחות על פי תחקיר הימ"מ שמתפרסם הבוקר בכל ישראל. וצריך להבין את העניין הזה, כשיוצאים לפעולה כירורגית כל כך כל כך רגישה במחנה פליטים צפוף, שכל בית מפריד בין בית לבית, יש הפרדה של קיר אחד בלבד, וכשאתה יודע שאתה במצוד אחר חוליה של לפחות ארבעה מחבלים, אז אין ספק שהמהירות על הלחיצה על ההדק היא משהו שצריך לקחת אותו בחשבון. בימ"ם אומרים שעד שלא בטוחים לא יורים. במקרה הזה כנראה לא היו כל כך בטוחים, ממה שאני לפחות מבין מהתחקיר שפורסם. הלוחמים עומדים מול אחד הבתים, שם נמצא אחד הסייענים, לא הרוצחים, אלא מי שסייע בחלק הזה של החוליה, והוא בשלב מסוים מבין שהוא עוד רגע מורידים את הבית עליו, ממוטטים את הבית עליו, והוא פותח באש מאקדח, וכך בעצם הוא פוצע את שני הלוחמים של הימ"ם, ואז הם פותחים בחזרה באש אליו, ורק אז הם מחסלים אותו. יכול להיות, דנה, שבגלל אותו היסוס שאמרת בפתח דברייך, יכול להיות שאולי גם בגלל זה המחבל הצליח להימלט מהזירה, יכול להיות שלא, התחקיר המלא עוד מתבצע, ועוד ייקח זמן עד שיגיעו ויציגו את התמונה המלאה, אבל אין ספק שהעובדה שההומניטריות שוב פעם משחקת לידיים של המחבלים, במקרה הזה כמעט עלתה בחייהם של שני לוחמים. תודה רבה לך, נועם.